שדיברנו על זה כבר, אני רוצה ככה לרענן את זה. למה צורות הן כפי שהן ולא בצורה אחרת? אתה שואל למה צורה היא כפי מה שהיא והיא לא אחרת די? אוקיי. למה עשה דוגמה, למה נניח אנחנו עם שני רגליים ולא עם שבע רגליים? זה מדהים. ושנייה סקסים. זה מדהים כמה השכל לא גדול. וזה יתרון שהשכל לא גדול, כי ככה אתה יכול לשאול יותר שאלות. ומצד שני, אם אין לך שכל, לא היית שואל את אותו שאלה פעמיים. אני רציתי לראות את השאלה. רגע. לינה זה שאמרת ש... חכי. זה מה שרצית. יפה, אבל הוא רוצה צורה אחרת. עכשיו אנחנו מדברים למה את רוצה את זה והוא רוצה... למה הצורה דווקא היא כפי שהיא ולא בצורה אחרת? תשובה. למה אתה רוצה את זה? אני רוצה משהו אותם. לא, זאת אותו שאלה בעצם. אבל זה בשורש, זה למה נפרדות היא כזו ולא אחרת. למה יש נפרדות, נכון? התשובה לשאלה, מה אתה שואל? לדוגמה, תן דוגמה, למה בן אדם עם שתי רגליים ולא 10? תשובה, יש עולם שבו אתה עם 10, יש עולם שבו אתה עם 8, יש עולם שבו אתה עם 8.5, יש עולם שבו אתה עם 8.5.37, מה שאתה רוצה, כל קיים, ואתה אחד מהם, אז אין שאלה, רגע, אז אין שאלה, זאת האמת. לא, אבל אין שכל בצורה... תתרכז. מהצד שיש צורה אחת ולא צורה אחרת, לא יכולה להיות תשובה לשאלה למה זה כך ולא אחרת. כי בעצם כדי לתת לך תשובה, אני צריך לתת לך עוד צורה. אתה יודע למה זה כך ולא אחרת? כי כך משיג צורה כזאת, ואחרת משיג צורה אחרת. אבל למה זה כך ולא אחרת? יש, בוא נגיד שיש יתרונות ב-10 גליים, יתרונות ב-3. בסדר? עכשיו, אתה יכול להגיד, פה יש יתרונות, פה יש יתרונות. אז אני אגיד לך, אתה יודע למה יש ככה ולא אחרת? כי פה יש את היתרונות האלה. תגיד, רגע, לא, אבל למה לא אנחנו, למה אנחנו לא רוצים הפוך? אני עניתי לעצמי כבר את הדבר הזה עוד לפני כן. ברגע שאתה נמצא בחשיבה של כך ולא אחרת, אתה לא תצא מהשאלה למה זה כך ולא אחרת, כי תמיד יהיה לך, אז למה ככה ולא אחרת? כל תשובה שאני אתן לך, אבל למה לא הפוך? למה לא הפוך? אני הבנתי את זה. התשובה היא, רגע, וזה לופ של אנשים לא יוצאים ממנו. נכון. למזלך הגדול, מישהו החליט שהוא רוצה להבין והבין, נותן לך את התשובה. אם אתה תתבונן לתוך הנפרדות, אתה תראה שהצורות הן אחד עם המהות. אחד עם המהות פירושו שנכון שזה שונה מזה, אבל אף על פי כן אין הבדל בין זה לזה. נכון שזה שונה מזה, אבל אין הבדל. עכשיו, מצב שאתה מבין שזה שונה ואין הבדל בו זמנית, אז אין שאלה למה זה ככה, כי אין הבדל. כן. כי אין הבדל אפילו לא בין השונה להבדל. את הדבר הזה אני הבנתי, כי גם הייתי, בדיוק שאמרתי, אתה יכול לשאול על כל צורה אחרת. אם היית בטוח במיליון אחוז, לא, אבל זה לא תשובה. נכון, כי אנחנו אומרים כדי שיהיה לך מה לשאול, אבל זה לא נכון. אבל עדיין מה התשובה? תשובה, כל האפשרויות קיימות בכל זמן, בכל מקום, אתה כרגע חווה אופציה א', זה נכון. אני סתם חשבתי. מה הבנת? אני הבנתי את זה שזה, כל האופציות קיימות, ושבשור של הדברים אני יודע מדבר לדבר וכו'. בסדר, זה אני... זאת השאלה שאני שואל את השכל, אולי אין, אני לא יודע. את השכל שיש בצורה מסוימת... אז יפה, ואף על פי כן, לכל צורה יש את היתרונות שלה וחסרונות שלה. אחרי שיש צמצום, לכל צורה יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, כל צורה וצורה, תסביר, בוא נה, אפשר לבדוק מה היתרונות ומה החסרונות שלה, אבל זה כבר ברמת כל צורה. אבל אף על פי כן, אתה לא תצליח אף פעם להגיע שבגלל היתרונות זה כך. אוקיי, מה נראה? אתה יכול להגיד, הצורה כך ולא אחרת, כי פה יש יתרונות, פה יש יתרונות, אבל זה אף פעם לא הביא אותך למוחלט, כי במוחלט, ולמה זה כך? כי המוחלט הוא מקצר.